שלום ויום טוב ומוצלח לכולם. שמי ליליה פוגל, אני יועצת השקעות בבנק בעבר ונומרולוגית בהווה. היום אני אסביר לכם מה זה נומרולוגיה ואיך ייעוץ נומרולוגי יכול לשנות את חיינו לטובה. נומרולוגיה היא תיאוריה שפיתח אותה פיתגורס. הוא הבחין בכך שלכל ספרה יש אנרגיה משלה, ושתאריך לידה של אדם ושמו מכילים אינפורמציה לגבי האופי, לגבי היכולות, לגבי הכישרונות ומהי דרך החיים הנכונה לו. חשוב גם לציין שנומרולוגיה נשענת על תורת הקבלה. מה ניתן ללמוד מתאריך הלידה בעצם? ייעוד. המקומות בהם מתממש מלוא הפוטנציאל של האדם. מערכת יחסים. איך ניתן לזהות את הזוגיות או השותפות המדויקת לנו? תזמון. למשל, מתי יהיה קל לעבור תפקיד, או לעבור בית, או להיכנס למערכת יחסים מתאימה. שפע. ניתן לזהות באילו מקומות להתמקד בחיים, אילו תכונות מולדות כדאי לנו להביא לידי ביטוי, ואיך למשוך שפע. כל אדם נולד עם תת מודע. יש מושג כזה שקובע כי מחשבה יוצרת מציאות. אדם חושב שאם הוא יחלום מספיק חזק להיות נשיא למשל, אז הוא באמת יהיה נשיא. אבל אנחנו יודעים שזה לא ככה. בן אדם יכול לרצות הרבה, אבל הוא צריך לממש את הייעוד שהוא נולד איתו. למשל, אנחנו לא נוכל ללמד את הכלב לעוף, אבל כן נוכל ללמד אותו להיות יותר נאמן וידידותי. אחד מתפקידי הנומרולוג הם להוציא את התת מודע לפועל, כך שמחשבה נכונה תייצרת מציאות נכונה. אם תחלמו נכון, תצליחו בגדול, אבל אם זה באמת ייעוד שלכם. ובשביל זה אני כאן. אשמח לגלות לכם את הדרך הנכונה עבורכם.